בפרט בשבילי, אבל הפן השלישי זה ההתרגשות הנוספת שישנה, שברוך השם זכינו 13 שנים ללמד תורה במקום הקדוש הזה, בית הכנסת הגדול עדס, ואחד מהמשתתפים בשיעור, שיעורי הבוקר, שהיינו לומדים גמרא, זה היה גמרא מסכת עירובין, זה מסכת כבדה מאוד, אחד המשתתפים היה מור דודי רבי יעקב עליו השלום, שהשיעור הזה נחנך לעילוי נשמתו הטהורה, אוהב השירה, הזמרה, החסד, הלבביות, החביבות, הנתינה, אין קץ לאהבה שלו לזולת, כמה שהוא תמיד רצה רק לראות בטובת הזולת, הוא רואה בטוב ירושלים כל ימי חייך. אין דבר יותר מתאים מאשר מסכת אבות לרבי יעקב הדוד עליו השלום. ולמה? כל מסכת אבות היא מסכת של הליכות, של הנהגות, שתמיד הוא היה רוצה לראות שכולם נוהגים על פי המסכת הזו, לפי הדרך של מסכת אבות מלמדת אותנו. אז ודאי שנשמתו הטהורה תתעלה ותתעדן בטוב הצפון לצדיקים בזכות התורה שנלמד, תורה דרבים, מתורתו של רבי חיים פלאג'י עליו השלום, וזכותו יגן עלינו, אמן כן יהי רצון. תחילה בראש אנחנו מתחילים מסכת אבות. כלל גדול בש"ס, יש לנו מסכתות, מסכת נידה, מסכת שבת, מסכת ברכות, מסכת סוכה, קוראים למסכת לפי הנושא. מסכת סוכה עוסקת בהלכות סוכה, מסכת ברכות, ברכות ותפילה, מסכת שבת, הלכות שבת, עירובין, עירובין, חולין, חולין, נידן, זאת אומרת כל מסכת נקראת על שם הנושא. או מסכת ביצה, מה עוסקים שם בביצה? באמת בתוספות לא קוראים למסכת ביצה, מסכת ביצה, קוראים למסכת יום טוב. למה? כי המסכת הזאת עוסקת בהלכות יום טוב. אז למה קראו לה מסכת ביצה? כי המילה הראשונה שם היא ביצה. ביצה שנולדה ביום טוב, בית שמאי אומרים. אז עכשיו אבות, המילה הראשונה היא לא אבות, נכון? טוב, אז תגיד לו, זה הנושא, אבל מה הנושא? משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ויהושע לזקנים. איפה, מה קשור פה אבות? איזה אבות? אפשר להגיד, טוב, האבות, ודאי, מי הם האבות? משה, אבל האבות הם גם אברהם, יצחק ויעקב, לא רק משה, מתחילים ממשה, נכון? אלא מאי? מדברים כאן על קבלת התורה, על העברת התורה מדור לדור. דבר נוסף, אנחנו יודעים שהגמרא אומרת בשתי מקומות, במסכת בבא קמא המשנה אומרת 4 אבות נזיקין. במסכת שבת המשנה אומרת 40 מלאכות חסר חד, אבות מלאכות. אומרת הגמרא, אם יש אבא, סימן שיש לו תולדה. אם לא, הוא אבא של מה הוא? של כלום? לא. אז חייב להיות שאם זה אבות, סימן שיש תולדות. אז לכן שמה באמת יש לנו 4 אבות נזיקין ויש תולדות, ולהבדיל יש גם בל"ט מלאכות שבת, יש אבות ויש תולדות. אבל כאן במסכת אבות, מי הם האבות ומי הם התולדות? כתבנו על זה בדפים שלפנינו 5 תשובות. נתחיל לראות ביחד תשובה ראשונה של רבי חיים פלאג'י. זה כתוב שם, אתם רואים מספר 1, רבי חיים פלאג'י אומר, במסכת זו אנו לומדים את מסירת התורה מדור לדור, איך שהאבות קיבלו ומסרו את התורה מדור לדור. ללמדנו שמי שרוצה שהתורה תתקיים בידו ולא תשתכח ממנו, צריך ללמדה לאחרים. כמו שאמר רבי יהודה הנשיא, רבי, בגמרא במסכת מכות בדף י' עמוד א', הרבה תורה למדתי מרבותיי, ומחבריי יותר מרבותיי, ומתלמידיי יותר מכולם. וכך גם הגמרא בתענית בדף ז' עמוד א' מביאה את אותו משפט שאמר אותו רבי חנינה. ולכן אומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף צדי א', עולה אמר המונע הלכה מפי תלמיד. בא אליך תלמיד ואומר למדני תורה. אתה אומר אני מעדיף כרגע לא ללמד, לא רוצה ללמד. אז הגמרא שם מביאה רשימה של תנאים, כל אחד אמר משהו אחר. רבי אמר רחמנא ליצלן שאפילו עוברין שבמעי אימן מקללין אותו, את אותו אדם שהוא מונע הלכה מפי תלמיד,
אבל עולה אמר, המונע הלכה מפי תלמיד, מנקבין אותו כקברה. מה הכוונה? הוא מנסה כביכול לשמור את הדברים אצלו. אז בסוף חלילה הבן אדם שהם ישמור, מנקבים אותו כקברה, מה שהוא חשב לשמור יוצא החוצה. הגמרא מביאה במסכת תמורה בדף ט"ז עמוד א', בשעה שהתלמיד הולך אצל רבו ואומר למדני תורה, אם רבו מלמדו מאיר עיני שניהם השם, ואם לאו עשיר ורש נפגשו עושה כולם השם. מסבירה הגמרא, מי שעשאו לזה חכם עושהו טיפש, ומי שעשאו לזה טיפש עושהו חכם. עד כאן לשון הגמרא. אומר רבי חיים פלאג'י, לכך עשו משפטי התנאים כדי שלא תשתכח מהם התורה. מה אומר כאן הרב? אנחנו שאלנו אבות, מסכת אבות, אבות של מי? ואם יש אבות, חייב להיות שלכל אבות ישנם תולדות. אז מי הם התולדות? רבי חיים פלאג'י בתשובה הראשונה הוא כותב לנו שהתולדות הם התלמידים. כשאתה מלמד אותם תורה, אז ממילא אתה הופך להיות האבות, אבל לא רק זה, גם התורה שלך תשתמר בקרבך. ואז הוא מביא לנו את דברי הגמרא, רבי יהודה הנשיא כותב המשניות, אומר על עצמו, הרבה תורה למדתי מרבותיי, אבל מחבריי למדתי יותר. למה? כי זה היה חברים, אז יכולתי ללבן. עם הרב לא היה אולי נעים להתווכח איתו. אבל אתה יודע ממי למדתי יותר מכולם? מהתלמידים. אומר רש"י במקום, למה מתלמידיי יותר מכולם? כי כיוון שאני הייתי צריך להעביר את החומר, אני הייתי חייב ללבן אותו טוב טוב, כדי לדעת להעביר אותו בצורה הכי טובה. ולכן אומר רבי חיים פלאג'י עליו השלום, מי הם האבות והתולדות? האבות הם מלמדי התורה, והתולדות הם אלה שיונקים את התורה, תלמידים שמקבלים. אבל מי הם התולדות בחזרה? האבות בעצמם. למה? כי התורה אצלהם נולדת בצורה יותר טובה. אז לכן זה יכול להיות אפילו הפוך, שהאבות הם התלמידים המקבלים את התורה, והתולדות זה החכם שמלמד אותם תורה. עד כדי כך. זה רבי חיים פלאג'י עליו השלום. בתשובה שנייה, אתם רואים מספר 2, המדרש רבה אומר, ורש"י העתיק את המדרש הזה בתחילת ספר בראשית. התורה אומרת בראשית ברא אלוהים. אומר המדרש רבה שהבריאה, כל לא נבראו שמיים וארץ אלא בשביל ישראל שנקראו ראשית, שנאמר אדוני קנני ראשית דרכו, ובשביל התורה שנקראת ראשית חוכמה יראת אדוני שכל טוב לכל עושיהם וכולי. תהילים בפרק קי"א. אז לכן נראה ביחד את הדברים. אומר המדרש רבה ורש"י העתיקו בתחילת בראשית, לא נבראו שמיים וארץ אלא בעבור התורה שנקראת ראשית חוכמה, ובשביל ישראל שנקראו ראשית למקום ברוך הוא, שנאמר אדוני קנני ראשית דרכו. אומר רבי אהרון מקרלין בספרו בית אהרון, הסיבה היא משום שחז"ל רצו ללמדנו. הסיבה למה? הסיבה למה רבותינו? לקריאת המסכת, מסכת אבות. מה הסיבה? אומר רבי אהרון מקרלין, חז"ל רצו ללמדנו שישראל הם האבות של הבריאה. הרי כל הבריאה הזו כולה לא נבראה אלא בשביל ישראל. אבל מה זאת אומרת לא נבראה אלא בשביל ישראל? חז"ל אומרים בגמרא שאין פורענות יורדת לעולם אלא בשביל ישראל. זאת אומרת כל פורענות שיורדת לעולם, אפילו לאו דווקא על עם ישראל, אפילו על אומה אחרת, אינה יורדת אלא בשביל ישראל. לכן אומר רבי אהרון מקרלין, נראה את זה במילים שלו, חז"ל רצו ללמדנו שעם ישראל הם האבות של הבריאה כולה, וכל הבריאה כולה נעה ומושפעת לפי מצבם הרוחני של עם ישראל. ובזה פירש את הפסוק, נצר מטעי מעשה ידיי להתפאר. הרי אתם יודעים שלפני שקוראים פרקי אבות, בכלל, למה קוראים לזה פרקי אבות? צריך לקרוא לזה מסכת אבות. מה זה פרקי אבות? אז כותב רבי שמואל דיוזדה בספר מדרש שמואל, מביא את זה גם רבי חיים פלאג'י עליו השלום בספרו דרכי חיים, ועוד כמה מרבותינו שמביאים זה, שהיו נוהגים לקרוא פרק פרק. למה?
כדי שתקדים לכל פרק את המשנה במסכת סנהדרין. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ, נצר מטעי מעשה ידי להתפאר. מחילה, מה קשור מסכת סנהדרין ומסכת אבות? אז קראו לזה פרקי אבות, שאתה תקרא פרק אחרי פרק, כדי שתקדים כל ישראל. מה קשור אבל? ולא זו בלבד. המשנה הזו היא משנה מאוד מאוד קשה. יש פרק במסכת סנהדרין שנקרא פרק חלק. מה אומרת המשנה שם, רבי יואל? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, נכון? מה ההמשך? ואלו שאין להם חלק. אם זה כל ישראל יש להם חלק, אז כולם יש להם חלק. מה זה? לא, כולם יש להם חלק ואלו שאין להם. אם זה אלו שאין להם, אז זה כבר לא כל. שנאמר, מה הראיה שכולם יש להם חלק? ועמך כולם צדיקים? נו, אז אם כולם צדיקים, אז כולם אמור להיות חלק. איך אתה אומר אלו שאין להם חלק? אז יש לנו שתי שאלות שאנחנו עומדים עליהן בדף הבא, שאנחנו רוצים לנסות להבין מה הקשר בין שתי המשניות הללו, בין פרק חלק, בין דווקא המשנה הזו, שבכלל צריך להבין אותה בפני עצמה. אבל מה שכותב רבי אהרון מקרלין, הוא כותב, נצר מטעי מעשה ידי להתפאר. להתפאר, אנחנו מבינים להתפאר, נכון? אבל איך המשנה קוראת לענפים של אילן? איך היא קוראת לזה? שולח פערותיו. פערותיו. הפערות, הכוונה היא הענפים. שהאילן, נצר מטעי, אתה נוטע נטיעה, מעשה ידי להתפאר, הענפים שהם הפערות, מתקדמים קדימה, נפתחים לצדדים. אומר רבי אהרון מקרלין, מי הם נצר מטעי? הנטיעה של הקדוש ברוך הוא בעולם זה עם ישראל. הם אבות הבריאה, בשבילהם נברא העולם, בשבילי נברא העולם. והם אלה שמשפיעים על כל הפערות, על כל הענפים, הכל לפי מצבם הרוחני של עם ישראל. ולכן המשנה הזו נקראת מסכת אבות, כי היא באה ללמד אותנו שאנחנו אבות הבריאה. דהיינו עם ישראל הם אלה שלפי מצבם הרוחני הם קובעים איך הבריאה, לאן היא תנוע, לאן היא תזוז. ועד כדי כך שהיה לפני אולי 90 שנה, משהו כזה, הייתה איזו רעידת אדמה מאוד מאוד חזקה ביפן. ואז באותם ימים החפץ חיים עליו השלום, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, הייתה לו ישיבה שם ברדין, ואיך שהוא השמועה על הרעידת אדמה הגיעה גם לרדין. טוב, החפץ חיים שומע את זה, אומר תקראו לכל בחורי הישיבה, יש לי שיחה, אני חייב לדבר עם הבחורים שיחה. טוב, החפץ חיים נכנס, הראש שלו למטה, המצח שלו מקובץ, הוא בקושי מדבר וזה. טוב, אומרים מעניין, מה קרה לחפץ חיים? טוב, החפץ חיים בא ונותן שיחה לבחורים, רבותיי, אנחנו חייבים לחזור בתשובה וחייבים להתעורר. עכשיו חשבו, אולי הרב חלם איזה חלום, מה קרה לרב? הוא קם היום על משהו מיוחד. ואז הוא אומר להם, הייתה רעידת אדמה ביפן ונהרגו הרבה יפנים. עכשיו, אחד מהבחורים רוצה להגיד לו, מחילה כבוד הרב, כאילו, נו, בעבוד רשעים רינה, מה אתה עושה מזה עוד עניין? אמר להם הרב, לא, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל, כדי להסיר לישראל את העקמומיות שבלב, ולכן עם ישראל נקראים אבות הבריאה, שכל פורענות שבאה לעולם היא באה בשביל ישראל. הגמרא אומרת, כל העולם ניזון בשביל חנינה בני. חנינה בני, די לו בקו חרובין. אומר רבנו המרן הבן איש חי עליו השלום, מה זה בשביל חנינה בני? אל תקרא בשביל, אלא בשביל. בשביל שעושה רבי חנינה בעבודת השם שלו, הוא פותח את השביל להמשיך שפע לעולם. אומרים רבותינו, אומר את זה רבי אהרון מקרלין עליו השלום, שלמה מסכת אבות נקראת מסכת אבות? שהתורה שהיא בידי הצדיקים, אבות הבריאה. מה הכוונה? היו צדיקים שאתה בא אומר לו, כבוד הרב, אני צריך ברכה לשידוך. מה היה עושה? אומר, אל תדע, תוך חודש אתה תמצא שידוך. איך הרב יכול להבטיח? היה יושב ולומד מסכת קידושין. לומד
לומד ולומד, עכשיו הוא כבר נשוי הרב, אבל הוא לומד את זה בשביל אותו הבחור שבא לבקש ברכה, ובאמת כך היה. היו פותחים את השפע מכוח התורה. לכן אומר רבי אהרון מקרלין, זאת הסיבה שהמסכת הזאת נקראת מסכת אבות. למה? עם ישראל הם אבות הבריאה, ולא זו בלבד, אלא כל העולם ניזון בשביל שלך, של עבודת השם, שאתה מצליח לעשות, משם יונק כל העולם כולו. ונמצא שהתורה בידי חכמי ישראל, בידי עם ישראל, היא למעשה שולטת על כל הבריאה, ולפי זה נמשך השפע. הבאתי למטה בסוף הערה 2, כמו שכתוב בגמרא מסכת קידושין דף מ עמוד ב', עשה אדם מצווה אחת, אשריו, שהכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף זכות. עשה עבירה אחת, חלילה, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף חובה. זאת אומרת, כל העולם בידיים שלך. אתה מחליט מה אתה עושה. מכריע את כל העולם לאן? לאיזה כף? לאיזה כיוון? כל העולם בידיים של האדם. ולכן משנה מסכת אבות באה ללמד, תדע, אתה אבי הבריאה. כל הבריאה בידיים שלך, אתה מחליט לאן זה ינוע, לאן זה יזוז, מה יקרה. הכל בידיים של עם ישראל. הסיבה השלישית, המשנה במסכת אבות בפרק ב' משנה ו' אומרת כך, רבן גמליאל בנו של רבי יהודה הנשיא, רבי שמואל, אנחנו נמצאים במספר 3, בסדר? דף 1 מספר 3, פרק ב' משנה ו', אומר רבן גמליאל בנו של רבי יהודה הנשיא, אף הוא ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים, אמר לה, על דעתיו עטפוך, וסוף מטיפייך יטופון. מה הכוונה? הוא רואה גולגולת אחת שצפה ללא רוח חיים. אז הוא אומר לה, תדעי, למה את צפה בצורה הזו? כי כנראה גם את עשית את זה כנראה למישהו אחר, או מידה כנגד מידה, לא בטלה מן העולם. אבל ידוע תדעי, גם מי שעשה את זה, גם הוא בסוף יהיה אותו הדבר. אז הוא אומר לה, על דעתיו עטפוך, על זה שאת הרגת, הרגו אותך, אבל סוף מטיפייך, גם הם יטופון. מה לומדים מזה? שימו לב, להתבונן שנייה אחת. מה הוא למעשה אומר פה? רבן גמליאל הנשיא, בנו של רבי יהודה הנשיא. מה הוא אומר פה? הוא אומר, תראה, בא מישהו אחד והרג את ראובן. אז בא שמעון והרג ההורג את ראובן, נכון? עכשיו, שמעון שהרג את ההורג, גם הוא יהרג. עכשיו, זה שהרג את ההורג, גם הוא יהרג. וזה שהרג את ההורג, אין לדבר סוף. אין לדבר סוף. זה להבין מה זה שהיהודי הוא האבא של הבריאה. כשאתה עושה מעשה, אתה מתחיל פעולה מסוימת, אי אפשר לדעת איפה היא תסתיים, אם בכלל היא תסתיים. עכשיו כאן המשנה מתארת את זה בפן השלילי, צבע חשוב בפן החיובי. כשאדם עושה מעשה של מצווה, מעשה של התאמצות, מעשה של התגברות, הוא מתגבר על עצמו, הוא מתעלה על עצמו, משנה את ההרגל שלו, פעם אחת, לא יותר מזה. אתה מתחיל כאן מעגל חדש שלא ייפסק לעולם, גם אם לא תמיד תראה אותו, אבל הוא לא ייפסק לעולם. ותראו את זה כאן בפן השלילי, שזה דבר שהוא נורא והיום, כמה זה מודגש הנושא הזה. ולכן כתבנו בשורה השנייה, זאת אומרת שכל מעשה פותח מעגל שאולי לעולם לא ייסגר. היה אדם אחד שהיה לו בעיות, נער צעיר, שהיו לו כל מיני בעיות עם אבא שלו ולא הסתדר, בסוף הוא עזב את הבית. והוא מנסה עכשיו למצוא חסדים. עכשיו האנשים בחיים, כל אחד עסוק בחיים של עצמו, אז זה רץ לפה והוא רץ לשם, לא תמיד יש לאנשים עכשיו זמן, רגע בוא נשמע את הסיפור ובוא נראה איך אני עוזר לך, והוא ראה, הוא חווה כמה כביכול, כמה קשה, לא תמיד הבריות מתבוננות איפה לעשות חסד, כי כולם רצים בחיים, אין להם זמן, זה לא מגיע מרוע, אבל זה המצב. אז הוא חיכה וחיכה עד שבסוף מישהו חמל עליו והכניס אותו לביתו, ואז בסוף הוא שואל אותו, תגיד, למה נכנסת אותי אליך הביתה? מה קרה? מה עבר עליך? תסביר לי, זה משהו מוזר. רוב האנשים שראו אותי יושן בגן העיר המשיכו הלאה.
איך זה שאתה פנית אליי? אז הוא אמר לו, אני אגיד לך את האמת. באתי ביום אחד עם בני לקופת חולים, הייתי בעבודה, מתקשרים אליי, תשמע, הבן שלך נפל, פתח את הסנטר, פתח את המצח, קח אותו מהר לטרם, תפרים, הוא כולו מדמם, אני מגיע, אני רואה את הילד, כולו דם וטישו, ולוקח אותו במונית, אני טס מהר לטרם, התור ארוך כמו, כאילו יש חלוקה פה. עכשיו אני מחכה, הבן אדם מדמם, הילד מדמם, זה סכנת חיים, הוא יכול חלילה לאבד. אני ניגש לרופא, אומר לו, תשמע, ילד מדמם, תעשה טובה, תעשה לי איזה משהו, תכניס אותי פנימה. אומר לו, אדוני, כולם פה במצב הזה, שב בשקט, נהג יפה, אם אני גם זורק אותך החוצה. טוב, מה הוא יעשה? יושב שם, ואז הוא ככה יושב, אבל הוא זז. רואה אותו מישהו, אומר, תגיד, מה אתה, אני רואה שאתה לחוץ, מה? אומר, מה, תראה את הבן שלי, כולו דם, איך אני לא אהיה לחוץ? אתה יודע מה? קח את המספר שלי, תן לי את המספר שלך. מסתכל, רואה 20 תורות הוא קידם אותו. אומר לו, מה? איך זה? איך אתה מוכן לוותר על זה? 20 תורות, אתה יודע כמה אתה תשב פה עכשיו? תהילים הבאת? כאילו, הדרזותה, תתכונן, תעשה פה סיומים. אומר לו, אני אגיד לך את האמת. אני יום אחד באתי לסופר, ולקחתי עגלה, מיליתי, כל מה שאשתי כתבה, הבאתי הכל. מגיע לקופה, באתי עם כרטיס אשראי, והאשראי אומר לך, אדוני, העסקה לא אושרה. עכשיו אתה כולך עם העגלה עד קצות היכולת של העגלה פלוס, ואנשים מאחריך רואים אותך, מסתכלים, תראה איזה מוצרים, הבן אדם יושב, בטוחים רק איזה רכב יש לך בחוץ, הם לא יודעים שהוא הולך ברגל עם עגלת תאומים שבורה עם גלגל אחד ספר, כן? אבל הבן אדם עכשיו מגיע לקופה, אין. עכשיו אין, לא בא עם זומן, הוא היה בטוח שזהו, רק עושה פגישה עם הטלפון איך שזה נקרא, המסוף, וזהו זה. מה הוא יעשה עכשיו? הבן אדם מתחיל להחליף צבעים, ניגש אליו מישהו, אומר לו, קח את שלי, סע הביתה. אומר לו, מה? אתה נותן בי אמון שאני אחזיר לך 2,000 שקל? זה קנייה גדולה. הוא אומר לו, אל תחזיר את 2,000 שקל. יש לי בקשה אחת ממך. אני עשיתי לך טובה, גלגל אותה לעוד מישהו. זהו. ואז הגעתי לפה לטרם, ואני רואה אותך יושב וזז וצועק, אמרתי, אתה יודע מה? הטובה ההיא שהוא נתן לי, קח אותה אתה. הוא אומר לבחור ההוא שברח מהבית, ועכשיו אני מגלגל את הטובה הזו אליך. שאלת איך אני אספתי אותך אל ביתי, ודאגתי לך, והיה אכפת לי ממך, ואנשים עברו לידך, ואף אחד לא שם לב אפילו שאתה יושן בגן העיר כבר כמה ימים, ולא שאלו אותך מה אכלת או מה שתית. פשוט מאוד, זה גלגל שמתגלגל. ומה שאני מבקש ממך, הנער הצעיר, קיבלת ממני טובה, גלגל אותה אתה הלאה. למעשה, זאת מסכת אבות. שכל אחד רק יעביר את הטובה הלאה, אחת, לא 10, הוא יעביר 10 בכלל, אחת. איזה עולם יהיה פה? העולם ישתנה לחלוטין. זאת מסכת אבות. שאדם יבין שהוא יכול לשנות את הבריאה, בסך הכל בזה, במעשה אחד. זה מה שהוא נתן לנו רבן גמליאל הנשיא להבין בפן השלילי, אבל בסיפור הזה ראינו את הפן החיובי, כמה שרק מעשה אחד קיבלת ממני, העבר אותו הלאה. למעשה כאן האדם פותח מעגל שאולי לעולם לא ייסגר, לטוב ולמוטב, ולכן המעשים ישנם אבות וישנם תולדות. במעשים יש מעשים שהם האבות, המעשה של החסד הראשוני שהוא שילם עליו באשראי, זה היה האבות, התולדות היה בטרם, התולדות היו עם הבחור הזה שנאסף אל ביתו של אותו אדם. ולכן האדם בכוחו לעשות מעשה שהוא אבות, וכמה תולדות ייוולדו מזה. זה מה שהמשנה אומרת בהמשך, פרק ד' משנה ב'. בן עזאי אומר, הברץ למצווה קלה כבחמורה, ובורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. אומרים בעלי המוסר שכתבתי כאן בספר שיחות הר"ן, של רב נחמן מברסלב, אז במקומות שלא נעים להזכיר את שמות, כותבים בעלי המוסר וככה זה. אבל פה אנחנו חברים, אפשר להזכיר הכל בנחת. בסדר? אז רב נחמן מברסלב כותב בשיחות הר"ן, והוא אומר שהחיים
בנויים ממעגלים. מה זאת אומרת מעגלים? יש מעגל כמו מעגל חשמלי. אם אתה עכשיו נותן נגיעה במעגל החשמלי, המעגל כבר זז לבד ואתה מתעגל ביחד איתו. הסבר הדברים, אומר רב נחמן מברסלב, אם בן אדם חלילה קם בבוקר והספיק כבר לריב עם אחד השכנים על דבר שהוא צודק ובאמת הוא שילם עליו ועד הבית והם לא החליפו את המנורות, צודק 1,000,000,000%, אין חולק, אבל בינתיים כבר הוא, האנרגיות שזורמות לו בעורקים הן כבר שליליות, כבר יותר פחות חיוביות. כמה סיכויים יש לבן אדם הזה להתקוטט עם בני אדם במשך היממה הקרובה עד הערב שהוא חוזר הביתה? כמה סיכויים יש לו? כמו כל אדם רגיל, או שהוא יש לו עוד יותר סיכויים? אומר רב נחמן מברסלב, בנגיעה הראשונה אתה נוגע בבחירה. אתה יכול לבחור, אתה פוגש את ועד הבית בחדר מדרגות, אתה בוחר אם לפתוח איתו את השיחה על המנורה שהוחלפה או לא הוחלפה ושילמנו אתה בוחר. אבל אם בחרת לגוע במעגל, זהו, המעגל מכאן כבר מוביל אותך אוטומט. וזה מה שכתבנו כאן, שישנם מעשים שהם אבות וישנם מעשים שהם תולדות. האבות זה בשעה שאתה הבוחר, עדיין הדברים בידיך. התולדות זה כבר נוסע לבד. בסוגריים, זה למעשה גם החיים והמוות. בחיים אתה הבוחר. המוות עובד על אוטומט, על סמך מה שבחרת בחיים. על אותם בחירות שבחרת בחיים, בפטירתו של האדם, האדם בוחר מבלי לבחור, אבל במה שהוא בחר אז. ולכן האדם, מה שהוא עשה בחיים, הוא ממשיך לעשות את זה הלאה. צריך לדבר על זה פעם בשיעור שלם, מגמרות, מראיות בש"ס, בכל הסוגיה הגדולה הזו. בכל אופן, לענייננו, אומרים בעלי המוסר, המידות באדם הם כמו מעגל. למשל, אם אדם בבוקרו של יום כבר הספיק לכעוס ולהתקוטט עם שכנו על דבר מה, כמה סיכויים שהוא יעשה זאת עוד במשך אותו יום? גדולים יותר, כמו שאמרתם. אם נגעת באותו מעגל של מידות שליליות, אפילו בצדק, בתחילה זה בבחירה, אולם לאחר מכן זה עובד על אוטומט, אז המעשה הראשון שהוא תלוי בבחירה הוא האב, המוליד אחר כך את ההמשך. סיבה רביעית למה המשנה, המסכת הזאת נקראת מסכת אבות. למדנו שבדרך כלל אם יש אבות, חייב להיות להם תולדות. אז אמרנו מי הם האבות? האבות הם עם ישראל. מי הם התולדות? כל הבריאה כולה. אחרי זה בסיבה השנייה אמרנו מי הם האבות? המעשים שאתה עושה בבחירה יש להם תולדות, בין בחיוב ובין בהפך ממנו. סיבה רביעית, אומר רבי חיים פלאג'י עליו השלום, המשנה אומרת באבות, אם אין דרך ארץ, אין תורה. ולכן, המידות הטובות הם האבות לכל התורה כולה. שימו לב רבותינו למשפט הזה, המידות הטובות הם האבות לכל התורה כולה. כמו שכתב רבי חיים ויטל, שבעוד יומיים יום ההילולה שלו, זכותו יגן עלינו, אמן, הוא כותב בספרו שערי קדושה, שהמידות הטובות הם ההכנה העיקרית לקיום המצוות. וכאן ציינתי מעשה מהעילוי שבא עם הרב מלצר לסבא מסלבודקה לביקור חג. היה גאון גדול בישראל, שמו היה רבי איסר זלמן מלצר, הוא כתב ספר שנקרא אבן העזל על הרמב"ם, היה גאון חריף, והוא היה הולך מדי חג לביקור אצל הסבא מסלבודקה. הוא מגיע אליו, הסבא מסלבודקה היה אחד מגדולי וגאוני המוסר, תלמידו של רבי ישראל סלנטר עליו השלום, מי שהם קודם כל עשו מהמוסר תורה שלמה, לפתוח בית מדרש, בית מוסר, אין בו שום ספר חוץ מספרי מוסר. ומשם נכנס לעולם הישיבות, סדר מוסר וכל לייקר את המוסר. אז הם מגיעים לביקור חג, רבי איסר זלמן מלצר מגיע, ומאחוריו יש איזה בחור. אז אומר לו הסבא, זה הבן? אומר לו, לא, זה לא הבן. הנכד? לא, גם לא הנכד. אז מי זה? אומר לו, כבוד הרב, זה גדול הדור הבא. מה? ברצינות? עכשיו, הרב מלצר לא היה סתם, היה גאון עולם. אז אם הוא אומר על בחור וכזה דבר, סימן שהוא באמת הולך להיות משהו אדיר. אמר, טוב, יופי, יישב פה העילוי הגדול, בכבוד, בוא תישב פה,
בינתיים יושבים שני המבוגרים ודנים בדברי תורה ביניהם. הימים היו ימים שאנשים היו מה שנקרא עניים מרודים, והסבא מסלבודקה מדבר עם הרב מלצר, וככה בזווית העין הוא רואה שהבחור העילוי שעתיד להיות גדול הדור ראה שיש כמה גרגירי סוכר על השולחן. אז תוך כדי שמדברים גדולי הדור הוא עשה ככה עם הרוק ושאב את הגרגירי סוכר. אז הסבא מסלבודקה לא אמר שום דבר בפניו, אבל ביקש ממנו בסוף הפגישה רק אם תוכל להשאיר אותי עם הרב מלצר 2 דקות. אומר לו הרב מלצר, נו, כבודו התרשם מהעילוי? אומר לו כן, התרשמתי, הוא הולך להיות עילוי במחירת ירקות, בננות ותפוזים בשוק, זהו זה, כלום לא יצא ממנו. אומר לו הרב מלצר, מה? אבל הרב יודע, זה ידע, יש לבחור איזה כישרון, איזה זיכרון. אומר לו, שמע מה שאני אומר לך, אני כבר זקן. מוכר בננות, קישואים, חצילים, זה מה שהוא יהיה. ותו לא. טוב, הרב מלצר ככה, כמובן הוא לא יחלוק על הרב, אבל היה לו די קשה לקבל את זה. בסדר, הוא אכל סוכר, נו באמת. אז מה עכשיו, זה כבר אומר שזהו, נגמר הסיפור? אבל באמת הסיפור אומר שזה מה שהיה עם אותו בחור. הוא לא יצא לא עילוי ולא שום דבר, הוא היה עילוי בבסטה, וזה הכל. הוא איבד את הכל. למה? כי אין דרך ארץ, אין מקום לתורה לשרות. מה זאת אומרת דרך ארץ? מה זה המילים הללו? אז דבר ראשון, בראשונים דנים על זה. מה זה דרך ארץ? דרך ארץ, רבנו הרמח"ל מסביר שאנחנו נתונים כיום ב6,000 שנה, שהגמרא אומרת בסנהדרין, 6,000 שני הווה עלמא וחד חרוב. אנחנו נמצאים ב6,000 שנה שיש בהם היררכיה. יש אבא, יש בן, יש רב, יש תלמיד, יש זקן, יש צעיר, יש היררכיה. אבל לעתיד לבוא יבואו ימים, כמו שאומר הנביא, ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו לאמור דעו את אדוני. כי כולם ידעו אותי מקטנם ועד גדולם נאום השם. כולם ידעו אותי. משה רבנו ידע שזה מה שהולך להיות. אז מה הוא עשה? הוא אומר למשה, הוא אומר ליהושע, אלדד ומדד מתנבאים במחנה? המחנה אתה לי? מי ייתן והיה כל עם השם נביאים. אני מעדיף שיהיו כולם נביאים. שאני לא אהיה ממצע בינם לבין השם. שידברו ישירות עם השם, מה הם צריכים אותי, וזהו זה, אני מעדיף להתפטר, אני גם מראש לא רציתי את התפקיד הרי. נכון? הרי 7 ימים הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך, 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 והוא לא רוצה. בסוף מה אומר לו קורח, איזה מעטפה הכנסת שם על הקדוש ברוך הוא שימנה אותך להיות לוי, להסתרר עלינו, רצית להסתרר, אבל הוא בכלל לא רצה מסכן. אבל מה שגרם משה רבנו, בזה שבענוות יתר שהייתה לו, זה שהוא גרם שאהרון ומרים אומרים אחד לשני, תראה, הרק אח במשה דיבר השם, אבל גם בנו דיבר. מה ההבדל? הרי משה אמר, מי ייתן והיה כל עם השם נביאים, שוויון. אז כולם כמו משה, אז רק משה צריך להיפרד מאשתו? גם אנחנו. ואז הקדוש ברוך הוא קורא להם וקוצף עליהם. מדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה, בכל ביתי נאמן הוא? איך אתם בכלל מעיזים? אחרי זה מה היה? מי היה בא בתור? קורח. מה אומר קורח למשה? הוא אומר לו, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. מדוע תתנשאו על קהל השם? מי אמר לך את זה? אתה. משה רבנו. בענוות יתר שהייתה בו, הוא נתן את הלגיטימציה לדבר. למה? הוא כבר רצה להגיע אל הסוף. שכולם יהיו מקושרים להשם. דרך ארץ, זאת אומרת, ובסוף מה הוא הביא? הביא את הקלה לעולם. גם המרגלים זה היה תוצאה של זה. לא האמינו במשה, לא האמינו בהשם. היה להם הכל שם, אז הם פעמים ואומרים לו, זכרנו את הדגה, את הקישואים. איזה קישואים ואיזה חצילים אכלו במצרים? אולי חציר אכלו. אבל מרוב שהבן אדם, מה שנקרא, לא מאמין במנהיג, אז הוא כבר מפתח דמיונות שהוא אכל שם קישואים ואבטיחים. איזה אבטיחים? רק קיבלו מכות. אפילו תבן לא ניתן, אז קיבלו אבטיחים, קיבלו. אבל זה מה שאומר המשך חוכמה, שבשעה שלא מאמינים במשה רבנו, לא האמינו במנהיג, מרוב שמשה אמר להם, לא, אני כמו כולם, אני כמוכם. בסוף זה גרם רק תקלה. דרך ארץ זה שהבן אדם יודע איזה הוא חכם המכיר את מקומו.
אז הוא יודע, אני עכשיו התלמיד, אלה גדולי הדור. נכון שעשו כרוך נחמד פה, אבל יש פה כבוד, יש פה שתי זקני הדור, גדולי ישראל, אולי אני אמור להיות בעתיד, אבל כרגע הם הגדולים, תן כבוד. ראה הסבא מסלבודקה, אין לו כבוד מעכשיו למעמדות, אין לו היררכיה בראש, לא יצא ממנו כלום. וזה באמת מה שהיה. אם אין דרך ארץ, אין תורה. וזה מה כתבנו כאן בתשובה 4. למה המסכת הזאת שעוסקת בענייני מידות טובות והנהגות ישרות, למה היא נקראת אבות? כי היא האב לכל התורה כולה. אם אין דרך ארץ, אין תורה. מה זה דרך ארץ? זה לזכור את ההיררכיה. יש אבא, יש בן, יש רב, יש תלמיד, יש צעיר, יש מבוגר. הכבוד שהתורה נותנת דווקא מזקנים את בונם, לתת לזקנים את הכבוד. אבל מה שאין כן, בחשיבות שונות אומרים, מה לתת כבוד, הזקנים כבר זהו, העולם הוא העולם של הצעירים. נכון? וזאת למעשה מה שבא המשנה באבות ללמד אותנו, לכן היא נקראת אבות. תשובה חמישית שכתבנו, חז"ל אומרים, תולדותיהם של צדיקים, מעשיהם הטובים. והשאלה, למה חז"ל אומרים, מה התולדות של הצדיקים, מעשיהם הטובים? למה אין להם ילדים? לא ראית צדיקים שיש להם ילדים? וגם מי שאין לו ילדים, יש לו תלמידים. נכון? והגמרא אומרת, כל מי שמלמד את בן חברו תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. אז מה הוא צריך שתגיד לו, מה הם התולדות של הצדיקים? מעשיהם הטובים. אם כן, מדוע חז"ל אומרים, מעשיהם הם תולדותם? תשובה, משום שתורה אינה עוברת בירושה. יכול להיות אבא גאון עולם, והבן לא שם. אבל מידות כן עוברות בירושה. מידות עוברות בירושה. ולכן המסכת הזו שכל כולה עצות טובות ומידות ישרות נקראת אבות. למה? שברגע שהאדם זוכה למידה טובה, זאת התולדה שהוא משאיר בעולם גם אחריו. זאת התולדה של מה? המידה הטובה. זאת אומרת, אני עכשיו עובד על מידה טובה מסוימת. המידה הזו שאני רוכש אותה כרגע, היא התולדה שלי, כי היא תישאר כאן לדורות עולם. כי מה יורשים הבנים הצאצאים מאביהם? את המידות הטובות. וכאן הבאתי דבר שאבא שיהיה בריא תמיד שואל אותנו בראש השנה. הוא שואל אותנו, אנחנו אומרים, יהי רצון מלפניך השם, שירבו זכויותינו את לבבנו. יהי רצון שנהיה מלאים מצוות כרימון. מה יהי רצון? אתה רוצה להיות מלא מצוות? קום תעשה. והלא, חז"ל אומרים, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים, זה תלוי בך. נכון? הגמרא אומרת מסכת שבועות בדף ט"ז, שהאדם כשהוא נולד גוזרים עליו, אם הוא יהיה גיבור או חכם או עשיר, או חלילה הפוך, צדיק או רשע, לא גוזרים עליו. למה? תלוי בך, מה שאתה רוצה תבחר. יש כאן בחירה חופשית. אז מה קשור לבקש נהיה מלאים מצוות כרימון, שירבו זכויותינו? אז אבא מביא תירוץ שכתב גאון עוזנו רבי חיים פלאג'י, עליו השלום, והוא כותב ואומר כך, יש מעשה שאתה עושה מעשה אחד, אבל הוא כל הזמן הולך ומתרבה. הולך ומתרבה. למשל, חז"ל אומרים על הפסוק, וצדקתו עומדת לעד. נכון? מה זה צדקתו עומדת לעד? מרן הרב עובדיה היה אומר עליו השלום, שבן אדם נותן צדקה, אז אתה מכיר אותו כבר 40 שנה. אז לפני 40 שנה, מה הצדקה שהיה נותן? חצי שקל. אחרי 40 שנה, עדיין חצי שקל. צדקתו עומדת לעד, זה אין שינויים. אבל את הספה שהוא קנה לפני 40 שנה וחצי לירה, היום הוא קונה בחצי מיליון, נניח. שם יש שינויים ותמורות, אבל בצדקה זה עומדת לעד. זה ככה בדרך בדיחותה הרב היה אומר. אבל חז"ל אומרים, מה זה צדקתו עומדת לעד? זה הקונה ספרים ומשאילן לציבור. אתה קונה ספרים, ספרי לימוד, ומשאיל אותם לציבור. זאת צדקה, מעשה אחד עשית, קנית, שמת בבית כנסת, בבית מדרש, איפה שזה, והלכת הביתה, זהו. אבל המעשה הזה, הוא מתרבה, הוא כל הזמן מתרבה ומתרבה. אז אומר רבי חיים פלאג'י, שאנחנו מבקשים מאת השם, תזכה אותנו, שנעשה מעשה שהוא מעשה אחד,
אבל הוא כל הזמן ילך ויתרבה, שירבו זכויותינו, שלא נעשה מעשה והוא יישאר מעשה וזהו זה, אלא שהוא יהיה דבר שהולך ומתרבה, הולך ומוסיף, ואז ממילא נהיה מלאים מצוות כרימון. כמו שאמרנו מקודם, שישנם מעשים שהם האבות, כמו אותו האיש עם הכרטיס אשראי, ויש מעשים של תולדות, נכון? שנולדים מזה. כך גם במעשים שאדם עושה. יש מעשה אחד שאתה עושה, אבל ירבו זכויותינו. הוא הולך ומתרבה ומתווסף עוד ועוד ועוד. נעבור לשאלה הבאה. בשאלה ג' שם אנחנו שואלים, מדוע נקבעה משנה זו, המסכת הזאת, על ידי רבי יהודה הנשיא, בסדר נזיקין? אם אנחנו אמרנו מקודם שהסיבה שאתה קורא למסכת אבות, שהיא אבות אב לכל התורה כולה, איפה היית צריך לשים אותה? המסכת הראשונה בש"ס, לפני ברכות, אבות. איפה שמנו אותה? יש לנו 6 סדרים, נכון? יש לנו זרעים, מועד, נשים, נזיקין, טהרות וקודשים. קודשים זה עוסק בענייני קורבנות. טהרות צריך להיטהר, כמו פרשת השבוע, טהרת המצורע וכדומה. אחרי זה נשים, זה גיטין, קידושין וכדומה. נזיקין, זה אדם שמזיק לחברו, כמה משלם, כמה זה. בתוך סדר נזיקין, מסכת אבות. מה קשור אחד לשני? אבות עם נזיקין, איך יש קשר בין השניים? אז יש על זה תשובה, כמו שכתבנו כאן, 2 תשובות. תשובה אחת, ללמדנו שמי שרוצה להינצל מכל תורת הנזיקין, יהלך במילה דאבות. כמו שהגמרא אומרת במסכת בבא מציעא בדף ל עמוד ב', לא חרבה ירושלים אלא על שלא הלכו בה לפנים משורת הדין. אנחנו נמצאים, להסביר את זה, נאמר דבר קטן, אנחנו נמצאים בימי ספירת העומר. אנחנו מתאבלים על עיבודם של תלמידים, צדיקים, של רבי עקיבא, ומשתדלים להתאבל על הימים, על הצדיקים הללו שעבדו מאיתנו. אבל אנחנו יודעים שהתורה אומרת שיעקב אבינו ביקש, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחד כבודי. מה הוא ביקש? אנא השם. כשאתה מגיע לקורח, שהוא צאצא של לוי, אל תזכיר אותי שם, אנא ממך. לכן התורה אומרת, קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי, מה נשאר? בן לוי, בן יעקב. לא מזכירים את יעקב. למה? יעקב ביקש, אנא אל תזכיר אותי שם. בסודם אל תבוא נפשי. טוב, קיבל. השאלה, למה רבי עקיבא לא קיבל את המתנה הזו? ולדורי דורות, החכמים בתלמוד, בגמרא ביבמות ס"ב, הנציחו את זה. 12,000 זוגים תלמידי חכמים היו לו לרבי עקיבא. תלמידי רבי עקיבא. תגיד, 12,000 זוגים תלמידי חכמים היו, ונפטרו מפרוס פסח עד עצרת, וזהו זה, ונתאבל, הכל יהיה בסדר. זאת אומרת, שום דבר לא השתנה. למה אתה צריך לדחוף את 2 המילים רבי עקיבא? למה להשאיר כתם? דוגמה נוספת יש לנו בעוד שבוע הבא, אנחנו הולכים לקרוא פרשיות אחרי מות קדושים. התורה מתחילה אחרי מות שני בני אהרון. מה הייתה צריכה לומר התורה? אחרי מות נדב ואביהו. לספור אנחנו יודעים, ואנחנו יודעים שהם בני אהרון. למה צריך להגיד אחרי מות 2 בני אהרון? להשאיר כביכול את הכתם על אהרון. תגיד, אחרי מות נדב ואביהו, למה לקשר אותם כל היום לאהרון? הרי אנחנו בפרשת שמיני, שבוע שעבר, כבר קראנו שהם בני אהרון, אנחנו יודעים שהם בניו. למה צריך להמשיך על אותו המסלול? חז"ל אומרים שכביכול בני אהרון ירשו את הפזיזות של אבא. כמו הפזיזות שהייתה לו בחטא העגל, הייתה להם בהקרבת המחטות. ולכן הם נקראים בני אהרון. גם הפיוט שאנחנו אומרים ביום הכיפורים, בני אהרון. רבי עקיבא, תלמידי רבי עקיבא, למה זה הונצח על שמו? כביכול היה משהו קטן לרבי עקיבא, שתלמידיו כביכול ראו ממנו ומשם הם ינקו את המעשה. מה היה אותו המעשה?
רבי עקיבא מגיע עם הארץ לבית המדרש, לא יודע קרוא וכתוב, לא יודע כלום, ויושב שם, אף אחד לא רוצה ללמוד איתו, ולמה? כולם כבר נמצאים בעומק העיון, וקשה מאוד לרדת לרמה נמוכה. אז רוב התלמידי חכמים קיימו במצוות והתעלמתה מהם. טוב, מי היה היחיד שפנה אליו? רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן אורקנוס. בא אליו, עזב את דרגתו הגדולה, ישב איתו, לימד אותו א' ב', א' פתח, א' קמץ, לאט לאט גידל אותו, עד שנהיה רבי עקיבא. ואז הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא בדף נ"ט, שביום מן הימים פרצה מחלוקת בין החכמים על תנורו של אחנאי, ולא קיבלו את דעתו של רבי אליעזר. ואז הגמרא אומרת, שבא רבן גמליאל הנשיא ואמר, מי ילך לרבי אליעזר ויודיענו שטימינו את כל טהרותיו. זאת אומרת, לא פסלנו אותו רק בסוגיה של תנורו של אחנאי, אלא בכל הפסקים שלו, הכל אנחנו מבטלים. מי היה מי שהתנדב? רבי עקיבא. למה אתה מתנדב, רבי עקיבא? מה? אז אני הייתי אומר, אולי רבי עקיבא יגיד, תשמע, אני ידע איך לעשות לו את זה, אני ידע איך מה אומרת הגמרא? ידע רבי עקיבא שיש לו זכות גדולה, שהוא לא ייפגע מהקפדתו של רבי אליעזר. אז הוא הולך לרבי אליעזר ומודיע לו, תדע, תימו את כל טהרותיך. באותה השעה ישבו בבית המדרש ועשו נידוי לרבי אליעזר. ומאז שעשו נידוי לרבי אליעזר, זהו, לא באים אליו הביתה. מי לא מגיע? גם רבי עקיבא, תלמידו, שהוא הקים אותו משפל לעפר. זהו, לא מגיעים. מה קורה לבן אדם במצב כזה? שוקע בדיכאון, מקבל מחלות, עד זהו. מגיע מה שנקרא השעות האחרונות, ובני המשפחה מודיעים בבית המדרש, מי שרוצה להיפרד מרבי אליעזר, זה הזמן. מי מגיע? רבי עקיבא והתלמידים. עכשיו הם באים. אומר להם רבי אליעזר, איפה הייתם עד היום? איך נתתם לי לדרדר ככה? איך נתתם לי למות, מה שנקרא במילים פשוטות? איפה הייתם? מה אומר לו רבי עקיבא? לא היה לי פנאי. אני היה לי פנאי? להרים אותך מהשפל, לך לא היה פנאי. עכשיו, למה רבי עקיבא עשה את זה? כי הוא היה מנודה, אז הוא עבד לפי התקנון. הגמרא במסכת מכות בדף י' אומרת, שאם התלמיד גולה, מגלין רבו עמו, והרב שגלה, מגלין ישיבתו עמו, לא מגלין תלמיד אחד, כל הישיבה. נו, אז עכשיו הרב בנידוי, בסדר. אתה רבי עקיבא, היית אמור ללכת אפילו שהוא בנידוי, אבל הוא בנידוי, לפי התקנון, אי אפשר לבקר אותו. לא חרבה ירושלים אלא על שלא הלכו בה לפנים משורת הדין. יש שורת הדין, אבל היא לא חרבה אלא על שלא הלכו לפנים משורת הדין. לכן שם רבי אליעזר אמר לו מילים מאוד מאוד קשות. אמר לו, תמהני אם ימות רבי עקיבא מיתת עצמו. הכוונה הוא לא ימות מיתה רגילה, אלא בידי אדם. הוא אומר לו, מה, אבל רק אני לא באתי, כולם לא באו. הוא אומר לו, נכון, אבל שלא, שרבי עקיבא תהיה קשה מכולם. ובאמת כך גם היה בסופו של דבר. ולמה? כי ראה בו רבי אליעזר, אני נתיתי אליך חסד. אני בימי שפלותך ועונייך, אני ירדתי אליך, עזבתי את התורה בשבילך. וכביכול התלמידים, היה להם משהו לינק משם. גם הם אמרו, תשמע מה זאת אומרת, אני יותר חכם ממך, אז אני לא אמור לכבד אותך. מה אומרת המשנה באבות בפרק א'? יש לנו בפרק א' פעמיים את אותו המשפט. עשה לך רב וקנה לך חבר. משנה ט"ו, עשה לך רב והסתלק מן הספק. שואלים כל רבותינו הראשונים, מה זה עשה לך רב? עשה, אתה יכול לעשות רב, קום תעשה. מה זה עשה? איפה כתוב לנו עשה? אמרו לאהרון, קום עשה לנו אלוקים. שם זה באמת לעשות, כי הוא לא היה משהו. אומרים כל רבותינו הראשונים. הרמב"ם ורבנו יונה ורבנו עובדיה ברטנורה והמאירי ועוד ועוד ועוד. כולם כותבים, אפילו שהוא קטן ממך בחוכמה, ואתה יותר חכם ממנו,
עשה אותו רב עליך. אפילו שהוא קטן. עד כדי כך. זה עשה לך רב. למה? מסביר בעל הסולם, בן אדם קשה לו להתבטל לפעמים להנהגת השם. אז עכשיו הוא תתבטל. איך אני אתבטל? אני לא רואה אותו. זה לא דבר מוחשי. אז אומר בעל הסולם, תעשה כביכול הכנות. תעשה לעצמך תרגולת מול משהו מוחשי, מול בן אדם, ואז תקנה את מידת ההתבטלות גם כלפי שמיים, כלפי הנהגת השם יתברך בבריאה. ולכן באמת זאת הסיבה שסדר נזיקין בו נקבעה מסכת אבות. אחת הסיבות זה משום שעל ידי זה שאדם יזכה ללכת במילי דאבות. מה זה מילי דאבות? אומרת הגמרא מסכת בבא קמא דף ל', היי מן דבעי למהווה חסידה, מי שרוצה להיות חסיד יקיים מילי דאבות. למה דווקא חסיד? יש בו איזה דברי חסידות? אלא קצת תלך לפנים משורת הדין. נכון, שורת הדין זה לא לבקר את רבי אליעזר, הוא מנודה. נכון, שורת הדין, אתה יותר תלמיד חכם ממנו, למה אני אכבד אותו? אפילו שהוא קטן ממך בחוכמה, עשה אותו רב עליך. את תלמידי רבי עקיבא. לכן, כביכול הונצח תלמידי רבי עקיבא. בני אהרון. הם ינקו משם הם למדו. לכן, המשנה הזו נקבעה בסדר נזיקין. הסיבה השנייה, ובה נסיים, רבנו יונה כותב, רוב מסכת זו באה מדברי הסנהדרין היא. לכך מקומה בסדר הדינים, וכן כל החכמים שנזכרו עד רבן יוחנן בן זכאי היו כולם מן הסנהדרין. המסכת האחרונה יש לנו בבא קמא, בבא מציאה, בבא בתרא. לאחר מכן יש לנו מסכת סנהדרין, ואז יש לנו את מסכת אבות. זאת אומרת שאבות וסנהדרין הן צמודות אחת לשנייה. אז אומר רבנו יונה, למה הן צמודות אחת לשנייה? מכיוון שכל רוב הדברים שנאמרו, נאמרו מחכמי הסנהדרין. זה אלו שהיו סמוכים איש מפי איש עד משה רבנו. ולכן משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע וכו' עד אנשי כנסת הגדולה. זאת אומרת, זה היה שרשרת אחת שלמה. ממשה שקיבל מסיני ועד לרבותינו בעלי הסנהדרין שהיו שותפים והיו אפילו יכולים לעסוק בדיני נפשות וכו'. לכן המשנה הזו נקבעה צמוד בסדר נזיקין, צמוד למסכת סנהדרין. יהי רצון שנזכה בעזרת השם להלך בדרכיהם של אבותינו ורבותינו, נזכה לגאולה שלמה ברחמים במהרה, אמן כן יהי רצון, חזקו ואמצו, יישר כוח גדול לכולם. Thank you.